היי, ברוכים הבאים לערוץ עיר לחיות בה, ואני חייב לכם את סוף הרשימה של הרחובות והדרכים הכי גרועים בתל אביב. אז הנה 4 הגדולים. אבל לפני זה נגיד שאת רשימת 10 הרחובות הגרועים בתל אביב התחלתי עם שאול המלך ויהודה הלוי, שמבוזבזים למרות המיקום הנהדר שלהם. אוסוולדו ארניה ורחוב השחר, הקצרצרים והמציקים, שיש בהם יותר מדי נתיבים למרות שהם בלב האזורים הכי הליכתיים בתל אביב. והיה לנו את לוי אשכול שמייצג את הדרכים של צפון העיר, וציר שלבים שמייצג את הדרכים של דרום העיר. אם בא לכם קצת קונטקסט, אז אתם יכולים לראות את הסרטון הקודם, אבל אני דווקא מציע להתחיל בטוב, ולצפות בסרטון איך התאהבתי בתל אביב, כי שם אני מדבר על המבנה שמאפיין את הרחובות היותר טובים שלה, שהם רוב העיר, ומה עזר לה להפוך לבירת התרבות של ישראל. אני אזכיר שוב שנקודת המבט שלי היא של בן אדם שלא נמצא בתוך מכונית. יש מספיק אחרים שידברו על נהיגה, פקקים וחנייה. זאת גם הסיבה שאני מצלם כמעט תמיד מגובה הרחוב ולא קונה איזה רחפן. אני רוצה להראות חוויה אמיתית של בני אדם בעיר. בעידן שבו כל כך קל ליצור תוכן, כל הצילומים בערוץ וכל התוכן הוא שלי, ואני לא משתמש ב-AI לכלום מלבד כתוביות. אז אם אתם מעריכים את זה ורוצים לעודד תוכן מקורי ואמין שמייצג את המציאות ולא הדמיות, עקבו אחרי הערוץ, מה שנקרא ביוטיוב Like and Subscribe. טוב, אז נחזור לרשימה. במקום הרביעי ברשימת הרחובות הגרועים בתל אביב, דרך בגין. אחרי ששיבחתי בערוץ את המהפך שנעשה בדרך בגין, אני בכל זאת כולל אותה ברשימה. כי כגודל החשיבות, כך גודל האחריות. ומהציר הראשי של תל אביב, והרחוב הכי נגיש בארץ בתחבורה ציבורית לסוגיה, אני מצפה ליותר. אלה הפנים של תל אביב. והעניין הוא שגם אחרי השיפוץ, עדיין בדרך בגין יש 2 מחלפים בתוך העיר, בקפלן ובקרליבך. בדרך בגין יש 14 נתיבים בקטע הכי רחב שלה, ליד עזריאלי. ויש בבגין קטעים ארוכים שקשה לחצות. זה לא בדיוק מעודד עירוניות תוססת. דרך אגב, אם אתם רוצים אינדיקציה כמה מקום הוא לא עירוני, תספרו כמה אולמי תצוגה של מכוניות יש פה. ואפילו למרות שבבגין יש 2 נת"צים לכל כיוון, זה לא באמת עובד אם לא מטפלים בפרטים הקטנים, כמו אוטו אחד שחוסם את הנתיב ומעכב אלפי נוסעים, בגלל חסימת צמתים, או בגלל שעשו יציאות מהחניונים לתוך הנת"צ. השיפוץ המרשים של בגין והמסגר מלא חורים. לדוגמה, אחרי נחמני, שביל האופניים נקטע, וכמעט כולם רוכבים על המדרכה. כי כדי להמשיך פה כחוק, צריך לחצות את בגין מזרחה, ואז לחצות אותה חזרה. מי חשב שיהיה אפילו רוכב אחד שיעשה את זה? זאת החלטה ממש הזויה. יש פה כל כך מעט תנועת רכב, שבאמת אין שום בעיה להוריד נתיב, או אפילו 2 נתיבים, מתוך 5-6 שיש פה, לטובת שביל אופניים ומדרכה בטוחה בתחנת האוטובוס. הרי תנועת הרכב בקטע הזה בכל שעות היום מספיקה בקושי ל2 נתיבים. אני יודע את זה כי זה ליד הבית שלי. כל כך מעט תנועה שהולכי הרגל מטיילים לרוחב 5 הנתיבים האלה חופשי. ולמי לא נשאר? בבגין יש גם את הקטע הנשכח הזה שלא שודרג, מרחוב הרכבת עד אלנבי. זה הקטע שמפריד בין שכונת גן החשמל לנווה שאנן. והאמת, אני לא יודע להגיד אם אני יותר שונא אותו או יותר אוהב אותו. כי מצד אחד מגיע לקטע הזה להיות ברשימת הרחובות הגרועים, כי לא נעים לשהות בו וקשה לחצות אותו. ומחסום פיזי הוא גם מחסום פסיכולוגי. כל הקטע הזה של בגין יוצר חיץ כל כך חד, שזאת אולי אחת מהסיבות שרוב התל אביבים בכלל לא חושבים על נווה שאנן כחלק מהעיר שלהם. מצד שני, בקטע הזה של בגין יש יצרן מברשות, חנות קמינים ולבנים, חנות חותמות, חנות חגורות, מתפרה חברתית שיתופית, וכנראה עוד עשרות בתי עסק ייחודיים וחבויים שאני אפילו לא חושד בקיומם. הם כנראה לא היו שורדים אם השכירות לא הייתה זולה, כי זה מקום כל כך מפויח, ואם תהיה פה התחדשות עירונית, רובם כנראה לא ישרדו. זה טוב? זה רע? תחליטו בעצמכם. זאת גם הסיבה שלא כללתי ברשימה הזאת את ההמשך של דרך בגין, שהם דרך יפו ורחוב אילת. בסביבם יש המון בתי עסק סיטונאיים קטנים. הרבה הציעו את דרך יפו לרשימה, אבל האם למשוך את השטיח מתחת לרגליים של כל אזור הטקסטיל של תל אביב זה טוב? זה רע? ולמי? אני באמת לא יודע.
טוב, אז זה היה המקום הרביעי, ולפני שנגיע לשלוש הדרכים הגרועות בתל אביב, אני רוצה לתת מקום של כבוד למי שנשגב מדי לרשימה הזאת. הגדול מכולם. הכביש שמאפשר לגור בראשון, לעבוד בנתניה, וליהנות מהנופים המרהיבים של תל אביב בדרך. נתיבי איילון. השם הראשי בזה שאנשים בכלל מעיזים לחשוב על להגיע לתל אביב ברכב פרטי כשיש להם אפשרות אחרת. זה הכביש המהיר היחיד ששרד כמעט כמו שהוא מהתוכנית של שנות ה-70 למחלפת כל תל אביב לדעת. אני אעז לומר שיצאנו בזול. לפעמים מנסים למכור לציבור כבישים מהירים בתוך העיר תחת הטענה שהם יקלו על התנועה בשאר רחובות העיר. זה אף פעם לא עובד ככה. כי כביש רק בונה ביקוש חדש לנסיעה ברכב פרטי. אף כביש מהיר עירוני מעולם לא שחרר את הפקק. הוא רק הרחיב אותו והזיז אותו והשפיע לרעה על כל הסביבה. ובזכות הנגישות הנפלאה שיצרו נתיבי איילון, הפקקים בתוך העיר, בדרך למחלף השלום, מתחילים כבר בדיזנגוף. אתם יכולים להגיד, אוקיי, אבל אנשים צריכים את הכביש כדי להגיע לתל אביב. אז בואו רגע נשווה. למסילת רכבת אחת, שהיא ברוחב נתיב אחד, יש קיבולת יותר גבוהה, כלומר היא יכולה להוביל הרבה יותר אנשים מאשר כביש של 4 נתיבים. וזה כשהתנועה זורמת. אם הכביש פקוק ולא זז, אז כמה שהמהירות בו נמוכה יותר, ככה הוא מעביר פחות אנשים בדקה, ואז בעצם יוצא שקיבולת של מסילת רכבת אחת שואפת לקיבולת של אינסוף נתיבי פקק. אז איך 4 נתיבים באיילון עדיפים על 3? זה כמו להגיד שאם היום אני שותה 3 כוסות קפה ביום, ואני אעבור ל4 ביום, אני אהיה ערני יותר. והנזק אפילו יותר חמור, כי ההוספה הנדרשת מאוד של מסילות רכבת לצוואר הבקבוק של האיילון, שהייתה פותרת את רוב הבעיות של רכבת ישראל ברחבי הארץ, מתעכבת כבר שנים רבות בגלל ההתנגדות העיקשת להפחתת נתיבי כביש. השמירה על כל נתיבי הכביש מייקרת ומסבכת מאוד את הפרויקט של הוספת מסילה רביעית ובטח שחמישית ושישית בעתיד. אז אחרי הכבוד שנתנו לנתיבי איילון, במקום השלישי ברשימת הדרכים הגרועות בתל אביב, האחות הקטנה והמכוערת של דרך בגין מהצד הלא נכון של האיילון. דרך יגאל אלון. היא סמוכה לשתי תחנות הרכבת החשובות בישראל, אבל נראית כמו שממה פרברית, כאילו אנחנו באיזה אזור תעשייה בכפר סבא עם שימושי קרקע מוטי רכב, כמו תחנות דלק ופנצ'ריות. זה מקום מאוד נגיש וכל התכנון שלו היה אמור להיות מוטה תחבורה ציבורית ולעודד הליכה ברגל. במקום זה, מצב המדרכות פה בכי רע. אין מספיק אפשרויות חצייה, ועל הדרך גם מהירות האוטובוסים פה היא מהנמוכות בתל אביב. גשר יהודית ריכך את הניתוק של יגאל אלון מהעיר, אבל הרמזור בסופו עדיין מתעדף מכוניות. דיווח ישיר מהשטח. מסתבר שהרמזור בסוף הגשר כבר לא מעצבן, כי הוסיפו פאזה שבה כל הרמזורים להולכי רגל בצומת ירוקים. כל הכבוד. דווקא צמוד לתחנת הרכבת עם הכי הרבה נוסעים בישראל, צומת יגאל אלון דרך השלום הוא אחד הצמתים הנוראיים ביותר להיות בהם הולך רגל. ובו אנחנו פוגשים את המקום השני שלנו, דרך השלום. מזרח תל אביב זה מקום מיוחד. יש פה שכונות כמעט כפריות, כמו ביצרון ורמת ישראל ויד אליהו ורמת הטייסים, שיש בהן רשת רחובות מאוד מאוד צפופה והליכתית. החיבורים בתוך השכונות מדהימים, אבל גריד הרחובות מתרסק כשהוא מגיע לכבישים גדולים, ובראשם דרך השלום, שקשה ולא נעים לחצות אותה. דרך השלום חסרת מזל גם בגלל הרכבת הקלה, ליתר דיוק היעדרה. כי הקו הסגול של הרכבת הקלה, שמגיע מבקעת אונו על דרך אלוף שדה, יחתוך שמאלה על יד פארק וולפסון, לכיוון דרך ההגנה והתחנה המרכזית. והיה ממש מתאים, לו הייתה לו זרוע שממשיכה ישר מאלוף שדה על דרך השלום, ואחרי זה לקפלן ודיזנגוף, אבל אלה פנטזיות. ועוד חוסר מזל, זה שאת כביש דרך השלום אלוף שדה, תל אביב חולקת עם גבעתיים ורמת גן. ערים שעושות כל מאמץ להזרים עוד ועוד מכוניות לתוך הרחובות הפקוקים שלהן, ומנסות לעקם את חוקי הגיאומטריה שאומרים שבעיר צפופה אין מקום למכונית לכל תושב. זה מתבטא בין השאר בזה שבדרך אלוף שדה לא רק שאין העדפה לתחבורה ציבורית, אלא במסגרת פרויקט הרכבת הקלה, תחת תקציב תחבורה ציבורית כמובן, בנוסף לשיקוע הירדן הידוע לשמצה, ייבנה מחלף נוסף שייתן העדפה לרכב פרטי בצומת אלוף שדה רבין. כי עוד קיצורי דרך למכוניות, זה מה שיציל את גוש דן.
תסלחו לי כשאני קצת חורג פה מגבולות תל אביב, אבל אם מתייחסים לדרך השלום ואלוף שדה ביחד, אני לא יכול לחשוב על עוד ציר כל כך לא עירוני במקום כל כך מרכזי בגוש דן. באלוף שדה, בקטע של רמת גן, תעבור רכבת קלה. אבל בניגוד לעיריית תל אביב, שבזמן העבודות על הרכבת הקלה דאגה לנת"צים, למשל באבן גבירול ובהרצל ובבן צבי ובלגוארדיה, בדרך אלוף שדה אין שום נת"צ. ולכן כדי להגיע בתחבורה ציבורית מתל אביב לתל השומר, יותר מהר לעשות עיקוף דרך בני ברק וכביש גאה, מאשר להיתקע באוטובוס בדרך השלום ואלוף שדה. הסרטון הזה הוא על תל אביב, אבל לשם הפרופורציה קיבלתם הצצה קטנה על ערים אחרות בישראל. לפני המקום הראשון, אני רוצה להזכיר כמה רחובות שהזכרתם בתגובות ולא נכנסו לרשימה, אבל אולי היו צריכים להיכנס. יפת, עם מדרכות צרות, רכיבה פרועה, והפקק הנצחי בכיכר השעון שתוקע את האוטובוסים. פנחס רוזן, הרחוב הראשי של צפון מזרח תל אביב, שהיה יכול להיות מקום לטייל לאורכו בין בתי קפה ומסעדות לבין פארק הירקון, אבל במקום מדרכות יש פה כבישי שירות. והרבה מהתגובות הזכירו את אזור נווה שאנן, אבל נראה לי שהבעיות של האזור הזה הן הרבה מעבר לתכנון הרחובות עצמם. טוב, אתם מוכנים למקום הראשון? מי לדעתכם במקום הראשון? אז במקום הראשון, הפנינה של תל אביב. כביש החוף, הטיילת. חוף הים והטיילת של תל אביב מדהימים. זה הנכס הכי גדול של העיר הזאת. אתם יודעים, זה ממש נדיר בעולם שבמרחק הליכה ממרכז העיר יש חוף רחצה. אפילו בערי חוף מפורסמות, החופים בדרך כלל לא קרובים כל כך למרכז העיר, ובטח שלא חוף ארוך כל כך, עם טיילת יפה כל כך, ועם מים חמים רוב השנה. תל אביב היא גם המרכז התרבותי והכלכלי של ישראל, וגם עיר נופש יוצאת דופן, והשילוב הזה הוא ממש ייחודי. אז איך משלבים בין השניים? בטוח שלא ככה. בתמונה הזאת, שום דבר לא הגיוני. מה עושים עם הקרקע במקום יקר הערך הזה? תחנת דלק, חומות גבוהות שמגדרות שטח גדול, שבתוכו יש מלונות ובנייני משרדים, אבל אין דרך לעבור דרכם. ושדה האספלט השחור והלוהט, שנפרס עד האופק עם חניון עצום, כאילו בחוף הים לא חם מספיק. הקטע של צ'ארלס קלור ובית הטקסטיל זה כנראה הקטע הכי גרוע בכביש החוף של תל אביב, אבל גם אם ממשיכים צפונה, המצב לא מזהיר. במרכז העיר, ציר התנועה מתפצל לשניים. הרברט סמואל, שזה כביש הטיילת, הוא חד סטרי לכיוון דרום, ורחוב הירקון חד סטרי לצפון. ברחוב הירקון התנועה סואנת, המדרכות צרות מאוד. כל פיסת שטח פנויה משמשת כחניון. ומה שהיה יכול להיות רחוב יפה עם נוף לים, הפך למקום שהולכי רגל מנסים לעבור אותו כמה שיותר מהר, רק כדי לא להיות בו יותר מכמה שדרוש. וגם בטיילת עצמה, התנועה מהירה, ולחצות גם את רחוב הירקון וגם את הרברט סמואל בדרך לים לוקח נצח. מספיק לבוא לפה בשעה עמוסה בסוף שבוע, או אפילו ביום חול בקיץ, ואתם תראו קהל של עשרות אנשים שמתקבץ לאט לאט במעבר החצייה, בהמתנה לרמזור, משני הצדדים שלו, בצד של הטיילת ומהצד השני באי התנועה הצר, והם מחכים ומחכים יותר מדקה שהרמזור יתחלף. מספיק לראות את הטיילת ביום כיפור כדי לפנטז מה היה אילו לא היה פה כביש מהיר, אבל אני לא חושב שנכון או אפשר לבטל את הכביש. במיוחד אחרי סגירת אלנבי ובן יהודה לטובת הרכבת הקלה, התנועה חייבת להקיף את מרכז העיר איכשהו. אבל יש פה תעדוף קיצוני של תנועה מוטורית. בהרברט סמואל וגם בהמשך שלו דרומה, יש 3 עד 5 נתיבים לכל כיוון, כולל נתיב השירות. צמצום נתיבים כמובן היה יכול להפוך את המקום לנעים יותר לבני אדם, אבל חוץ מזה, גם היה פותר על הדרך את בעיית שביל האופניים. אולי השביל עם הכי הרבה רוכבים בארץ, שאני רוכב בו בדחילו ורחימו מרוב שהוא צר. לרוכבים לא מנוסים הוא ממש מסוכן. וזאת לא רק בעיה של הרוכבים. תסתובבו פה בערב ותראו מלא אנשים נוסעים על המדרכה של הטיילת, כי זה פשוט נוח יותר, כי השביל כל כך צר ולא נוח, והטיילת רחבה, והנה, גם היא הפכה לנתיב של כביש, כי כמובן, כמו על רוב המדרכות של תל אביב, אין שום אכיפה. אם ממשיכים עוד צפונה,
אז בהמשך, רחוב הירקון וכביש הטיילת מתאחדים שוב, ועוברים במנהרה מתחת לכיכר אתרים. עוד זכר לימים שבהם מחלף במרכז העיר היה דבר הגיוני לעשות. ואחריה, החלק הצפוני והדו-סטרי של רחוב הירקון עד הנמל גרוע כמו הקודמים. גם כאן, אחרי המתנה ארוכה ברמזור כדי לחצות אותו, רק תרצו לברוח מפה כמה שיותר מהר, כדי למצוא את עצמכם או בדיזנגוף או בחוף הים. אני מקווה שנהניתם מרשימת הרחובות בתל אביב שלדעתי הכי דורשים מהפך. כמו שאתם רואים, ירשנו מהדורות הקודמים כל כך הרבה זבל, שאפילו לעירייה הכי עשירה בארץ ייקח עשרות שנים לתקן את הכל, אם היא בכלל תרצה. אבל לפחות הצעדים שכן נעשים הם בכיוון הנכון. מה שקשה להגיד על רוב הערים האחרות בארץ, שבהן המצב רק מחמיר, כי רוב ראשי הערים רק רוצים לספק עוד נתיבים ועוד חנייה. אבל גם אם תל אביב היא הדוגמה הכי טובה לעירוניות בארץ, נראה שיש לה עוד הרבה דברים שהיא צריכה לעשות כדי להיות עיר טובה באמת. תודה. הקלטתי את הפרק באולפן פודקאסט אריאלה.